הכל מתחיל בערך לפני שנה וחצי, אז אני עושה כתבה על נוכלויות רומנטיות למיניהן, ואני שומעת ככה על הסיפור של שרון גל, ואני אומרת שאני אנסה להיפגש, לשכנע אותו, אולי הוא רוצה לספר את הסיפור שלו. כמובן שהוא לא רצה להיפגש איתי בהתחלה, לקח זמן לשכנע אותו, והדיל איתו היה כזה: אני אברר מי ניסה להפיל אותך בפח, הוא היה בטוח שעומד איזשהו חוקר פרטי שמישהו שרוצה להתנכל בו יפעיל, וככה יצאנו לדרך. אם אני מגלה ומתראיין, אם לא, אז לא. ותוך כדי הצילומים הרגשתי ששרון גל הוא לא היחיד, שמדובר כאן בהתחזות, התחזות שהיא חלק משגרת יום של אותה אישה, ושסביר להניח שיש קורבנות נוספים. באמת מיד אחרי שידור הסרט והתוכנית שלך חיים, הטלפון לא מפסיק לצלצל, גם שלי, גם של מערכת המתחזים. הרבה אנשים שרוצים לשאול מי זאת, כי הם חושבים שגם הם נפלו קורבן להתחזות. לקחנו מכל אותם אנשים את הפרטים והתחלנו לחקור. תוך כדי מספר לנו אחד הקורבנות שאותה מתחזה, ששמה נחשף בסרט, מספרת לו שהיא הייתה בקשר עם אריק סיני, וכדי להוכיח את זה היא אומרת לו: הנה, אפילו תסתכל מה הוא כתב עליי בפוסט בפייסבוק. הוא נכנס לפייסבוק, רואה באמת שנכתב פוסט כזה, ואמרתי: אני אצלצל לאריק ואני אשאל אותו אם באמת נשמע לו מוכר. הוא עונה לטלפון ואומר: ידעתי שתתקשרי, חיכיתי, ראיתי את הסרט. השאלה היא באמת מה אותה אישה רצתה להשיג. כלומר, היא לא עונתה בכסף, היא לא רצתה שום דבר מאותם דברים, היא לא רצתה לסחוף אותם. אז מה היה המניע שלה? למה שהיא נפעלת? אז השאלה שבאמת שאלתי את עצמי בכל התהליך הזה, כמו שאמרתי, זה סיפור מורכב, ויכול להיות באמת שלאותם דברים יש גם חלק בזה שהם התפתו והאמינו כל כך מהר ליפהפייה צעירה, למרות שחלקם מבוגרים. יכול להיות שנורות האזהרה היו שם והם בחרו להתעלם מהם. אני לא יודעת מה המניע שלה. היא אומרת בחלק מהמקרים שהיא תאהבה ונסחפה, בחלק מהמקרים זה פשוט סטטיסטי, אין מילה אחרת. יש גם פרטים שלא יכולנו לספר בסרט כדי לא לגלות את זהותם של הקורבנות, אבל אני התרשמתי שהיא שואבת הנאה ממעשה ההתחזות. ושאלת הכסף, כמו בפרק למשל של חיים ששודר ביום שבת, ששם הנוכלות היא ברורה כשמש. ולי יוצא לפגוש הרבה אנשים שנפגעו מנוכלים, וכמעט כולם אומרים שהפגיעה הכלכלית זה משהו שעוד אולי אפשר להתרומם, להשתקן ממנו, אבל מה שקשה זו הפגיעה הנפשית, החדירה של אותה אישה, של אותה נוכלת, אני יודעת איך לקרוא לה, לתוך נפשם של אותם אנשים, לתוך הלב שלהם. היא הצליחה לגרום להם לספר, כל התמונה מספרת בדברים הכי אינטימיים שלהם. אנשים לא מצליחים, גברים ונשים, ששמו את מבטחם, שהאמינו, שהתאהבו, שנסחפו באדם, שאנחנו רואים לאורך כל סרטי המתחזים, האנשים שהם מקצועיים, גברים ונשים, שמקצועיים באומנות הפיתוי, באומנות הולכת השולל, אפשר לקרוא לזה אומנות, אותם אנשים שנופלים קורבן מתקשים אחרי זה להתרושש. לשקם את החיים שלהם, הם נכנסו לדיכאון. הם אמרו: אנחנו נכנסנו לדיכאון, אנחנו ניתקנו קשר עם הילדים. כן, זה אשמתנו, גם אנחנו עשינו המון טעויות, אולי אנחנו לא בסדר, אבל זה שאישה מרשה לעצמה בעידן של היום להתחזות לשלל דמויות, ראינו אותה על כיסא גלגלים, אני לא יודעת אם זו הצגה או לא, אני באמת לא יודעת, ובאמת כך או כך הלב יוצא אליה. יכול להיות שהיא באמת אישה קשת יום, יכול להיות, אבל כשאת רואה את הפגיעה שוב בנפש של האנשים, את באמת לא יודעת האם זה בסדר, והאם המשטרה לא צריכה לפעול יותר בנושא הזה של התחזויות. אגב, קבלת דבר במרמה יכול להיות גם הבטחות, יכול להיות גם רגשות, ההבטחה לקיום יחסי מין, לנסיעות לחו"ל, או כל מיני הבטחות שהיא תדרש שם, גם זה נחשב לפי החוק קבלת דבר במרמה, כמובן שקשה יותר להוכיח את זה. שאנחנו עסוקים בסיפור אחר, שאני לא רוצה לספר עליו יותר מדי, שבית המשפט קובע שגם עניינים שנוגעים למטפולת רגשיות נכנסות בסעיף שצד. זה אתה. משהו חשוב שנתחלבת בעידן שלנו, העניין הזה של התחזויות ברשתות, שהחוק צריך להדביק את הפער עם האמת. חשוב לציין, אותה מתחזה.
בקשה לבית המשפט המחוזי לצו מניעה, זה לא מניעה, דנים ישר בבית המשפט המחוזי. השופט דחה את הבקשה שלה, היא לא פריירית, היא שכרה את שירותיו של עורך דין אחר, היא הגישה ערעור לעליון, בעליון זה תמיד הרכבים של שלושה שופטים, דנו בבקשה שלנו, לא, הם באמת קראו כל פרט ופרט, בבקשה שלה, בתגובה שלנו, וגם את הערעור הזה הם דחו על הסף, והמשטרה עדיין מנהלת בעניינה חקירה בחשד למרמה, לניסיון עונה, אגב גם ניסיון נחשב עבירה. אדוה, תודה רבה. שוב סרט מרתק, מצוין, כמו כל העבודות שאת עושה בבאר משהו. תודה לך מלילה. מעורך דינה של המתחזה נמסר לו שתי הייתה קורבן בסיפור ולא כפי שהוצגה בתוכנית. נפגש כי מרשתי הוטרדה על ידי אותם אנשים שחלקם אף שיקרו בנוגע למצבם המשפחתי, ובוודאי שלא הטרידה אותם. הניסיון לצייר את מרשתי כמי שפגעה באותם אנשים הינו רחוק מהעובדות ומהמציאות. צר לנו כי בחרתם לשמוע צד אחד בלבד וערכתם תחקיר שכל כולו עוסק בהשחרת פניה של מרשתי. אוקיי, אנחנו ננשום.